מובארק, וכמובן סומך ידיו על היוזמה המצרית ועל מרכזיות מצרים בפתרון נטע, תביני, יוגורט. אבא! נו, את כבר שם, מה אכפת לך? هي الميكانيكية، هي الآلية التي ستنفذ قرار مجلس الأمن، وهي التي ستضع الأمور على الأرض موضع التنفيذ من أجل وقف الاعتداء الإسرائيلي على الشعب الفلسطيني، ومن هنا كلنا نعول على هذه المبادرة. אבא, היום נפלתי בבית ספר. אוף, אני לא יכולה ואתמול גם הוא נכנס לקבינט המדיני-ביטחוני ככה. שלא לקבל את החלטת מועצת הביטחון להפסקת אש. אנחנו רוצים לומר שלום לחברתנו המדינית איילה חסון על קו הטלפון. שלום רב נועה. שלום איילה, רוב בקבינט להמשיך את שעה וחצי, רק עשיתי בהחלט ככה. רוב מאוד מוצק בקבינט להמשך המבצע הצבאי. החלטת האו"ם ישראל כהחלטה שאי אפשר ליישם אותה בעצם. ישראל מיד נתפסת לעובדה נטע, למה הוא שם לך רגל? לקבל את ההחלטה של האו"ם וממשיך לשקר החזרת לו? לעבר ישראל. מתקיים דיון עמוק בקבינט גם לגבי ההמשך וגם לגבי